שרתי בשבילכם שיצא בהוצאת הפרסמון, ספר חדש של דוקטור רוחמה אלבג שאני ממש ממש ממליץ עליו. זה הכל, אני מקווה שתהיה לכם הרצאה נעימה, ודוקטור רוחמה אלבג, הבמה שלך. שלום אסף, תודה רבה על הפרומו הנפלא הזה, אני כבר לא מעזה להגיד אותו, שדרך אגב הוא עזל מהחנויות, עכשיו מדפיסים מהדורה חדשה, אז אני מאוד מאוד שמחה. והיום אנחנו נסגור מעגל עם נורית זרחי, אחרי שעברנו כמה וכמה, במפגש הקודם דיברנו על נתן יונתן, וגם נתן יונתן, זאת אומרת, אני אומרת בעיקר נתן יונתן, אני חושבת שהוא הבולט מבין כל המשוררים, עם היחס העמוק שלו לטבע, לנוף, מה קושר לעץ, כן? זה שם הסדרה, על פי ציטוט מתוך יצירתה של נורית זרחי. ולפני שאנחנו נתחיל עם נורית זרחי, אני רוצה ברשותכם לקרוא לכם מין איזה רשימה שלה. נורית זרחי קיבלה פרס ישראל לא מכבר, לפני שנתיים. היא משוררת וסופרת פוריה מאוד. היא אדם מאוד מאוד מיוחד ויוצא דופן לגמרי. כלומר, נעים להקשיב לה, יש לה מחשבות מאוד מעניינות, יש לה ראש פתוח בצורה שאני לא מכירה כמותה בספרות העברית, כמו סגנון הדיבור שלה, סגנון החשיבה שלה והיצירה שלה, גם עם חלקים ממנה לא מבונים, והיא גם שוררת ילדים נחשבת. וכמו שאמרתי בסדרה, בכלל אני אומרת בסדרות שלי, ובכל פעם שאני מופיעה באיזשהו הקשר, גם בכיתה מול סטודנטים, אני תמיד אומרת, חשוב מאוד להכיר את טביעת האצבע הראשונה של הסופר. אז אנחנו נתחיל כאן במצגת, רק שנראה אותה עם ממש נורית זרחי במלואה, ורואים אסף, נכון? רואים מצוין. יופי. אז היא כותבת כך, כשאני כותבת, וזה מאוד מאוד חשוב, אני אגיד את זה כמה שיותר לאט, כי אם מישהו כאן כותב, או תהיה באפשרות חבר אחר כך לשמוע את ההקלטה, זה כמעט משפט מפתח ביצירה שלה. כשאני כותבת, אני חושבת על ילדותי שלי, הכל קורה בילדות, כל המפתחות תמונים שם. השאלה היא, איזה צורה משווים לה? אין לי נוסחה קבועה. אני מניחה לשיר לצוץ, משום כך צורת שירה היא כה פשוטה. אני כותבת על פי דחף, זו מתנת שמיים. וכשהוא איננו, הדחף הזה, כן? אינני יכולה לכתוב. וכשהוא ישנו, אני כותבת. אבל לעולם אינני יודעת מה יצא תוך כדי כתיבה. הייתי ילדה מאוד מבוהלת, הייתי די אטומה כלפי עצמי, באופן כזה יצרתי את זרותי. עכשיו זה באמת משפט מפתח, והוא מאוד מאוד נחוץ להבין את השירה של נורית זרחי, שכבר אני אומרת, אני אמרתי להבין, אבל אנחנו לא מוכרחים להבין. כלומר, השירה שלה היא לא שירה שאפשר לגמרי להבין אותה, עד העומק שלה. האי הבנה היא חלק מתוך השיר. כלומר, כשאנחנו קוראים שירה, זה מצופה, לפחות מצד הקורא, שהוא קורא והוא מבין. עכשיו, יש משוררים, ונורית זרחי ביניהם, שהאי הבנה היא חלק מהותי מהשיר. כלומר, העולם שבו אנחנו חיים, הקיום הזה, הוא לא לגמרי ברור, הוא לא נהיר. יש פה חורים שחורים, בתוך הקיום שלנו הפנימי יש חורים שחורים, ואנחנו עוד לא יודעים לגמרי להסביר אותם או למלא אותם, או בכלל להבין מניין, כמו שביאליק אומר, אתה יודע מניין אכלתי את שירי, אתה יודע מניין אכלת אותו, אבל לא לגמרי אחראי לו, אתה לא לגמרי מבין אותו עד בוריו. כמו שהיא אומרת כאן במשפט הזה, זה דחף, אני לא מתכננת אותו, זה מין דחף, אני מניחה לשיר לצוץ, וזה ניכר מאוד מאוד בשירה, אבל מבעד לכיסוי הזה, מבעד לדחף הזה והאי בהירות הזאת כביכול, יש איזה מקום נסתר שממנו בוקע השיר, והוא כמו שהיא אומרת, זה הילדות הזאת, זה העולם ששם נמצאים המפתחות שלה. אז בואו נכיר את נורית זרחי, אנחנו מכירים אותה היטב, אני בטוחה שהרוב מכירים אותה גם משירת הילדים שלה, שהיא מאוד מאוד פופולרית,
והכתיבה, כמו שהיא אמרה בקטע שקראתי עכשיו, הכתיבה היא גם, היא שיקוף של מי אתה, הכתיבה אפשרה לה להתקרב אל עצמה, הזרות הזאת שהיא מדברת עליה, היא, אם אני אחזור על המשפט היפה הזה בסוף הקטע, הייתי ילדה מאוד מבוהלת, הייתי די אטומה כלפי עצמי, באופן כזה יצרתי את זרותי, אז זאת אומרת, האטימות הזאת והכתיבה אפשרה לה להתקרב, ולימים כשהיא תדבר דווקא על שירת הילדים, על שירת הילדים שיש בה יסודות אוטוביוגרפיים מובהקים, גם בשירת המבוגרים, נגיד אצל גברתנו, או משחקי בדידות, או ילדת חוץ, אלה שלושה ספרים מאוד חשובים, שממש נוגעים באוטוביוגרפיה שלה, אפרופו האוטוביוגרפיה שכאן אסף הזכיר, שמתחילה סדרה, שהיא בוודאי תהיה מרתקת, אז אומרת נורית זרקי, לחיים הכתובים יש כמה גרסאות, לחיים הממשיים גרסה אחת בלבד. זאת אומרת שאנחנו לוקחים את האוטוביוגרפיה שלנו שהיא אחת, הרי יש לנו רק אחד חיים, אין לנו עוד חיים, יש לנו אחד חיים, ומהחיים האחד הזה אנחנו יכולים לייצר אין סוף סוף גרסאות. זה כמובן תלוי זמן ותלוי מקום ותלוי אירועים שקרו לנו במהלך החיים. כלומר, אנחנו יכולים לכתוב את האוטוביוגרפיה שלנו, וזה חשוב לעניין שלה, לכתוב אותה אין ספור פעמים, ובכל פעם היא תהיה שונה לגמרי, תהיה אחרת. ולפני, כמו שאני אומרת תמיד, השיר הראשון, הספר הראשון, גם אם הוא לא מוצלח, וגם הוא מאוד בוסרי, וגם אם הוא מאוד תלוש, ומאוד לא משויף, אדם כותב ספר, והספר הראשון זה, בו הוא מטמין את כל המפתחות שלו, בו נמצא ה-DNA הפנימי שלו, ונורית זרחי היא פרסמה ב-1966, שהוא ילידת, אני חוזרת רגע לתצלום, ילידת 41, כלומר היא הייתה בת 25, היא הייתה כבר נשואה ליורם תיארלב, הם היו זוג צעיר, והיא פרסמה ספר שירים ראשון, בהוצאת מחברות לספרות, נערה בת 25, ספר שירים ראשון, ללא ספק המעמד שלה בעיני עצמה עוד לא היה מוגדר לגמרי, היא לא סופרת, היא לא משוררת, היא מישהי שכותבת שירים, ויש לו ספר, ורבים כמוה היו ועוד יהיו, שכותבים ספר ואחר כך נעלמים ככה בתאומות הנשייה, אז היא כותבת את הספר הזה ירוק ירוק, ובחרתי דווקא שיר קצרצר, לא דווקא משום שהתוכן שלו מעניין, אלא משום שהמבנה שלו מאוד מעניין, משים לב, זה שנות ה-70, כבר יש יהודה עמיחי, ויש דליה רביקוביץ', וכמובן שיש דליה רביקוביץ', שנורית זרחי ככה קרובה אליה באיזשהו אופן, לא אכנס לזה, ויש חיים גורי, וכותבת, ואלתרמן, בעוד 4 שנים הוא הסתלק לעולמו, אבל הוא פורה מאוד וכו', ולאה גולדברג, אמרתי לו, כך זה מתחיל, שיר, שאין לו גם כותרת, אמרתי לו, כואב לי הכל, והוא שאל אם אני עומדת למות, מזמן לא כאב לי ככה, אולי אני עומדת לחיות. כלומר, שירה זה שיר קצר וממש כואב, כלומר, הוא נועץ איזה מין סיכה חדה. אמרתי לו, כואב לי הכל, והוא שאל אם אני עומדת למות, מזמן לא כאב לי ככה, אולי אני עומדת לחיות. שירה היא נובעת מתוך כאב, זה אותו כאב שהיא דיברה עליו, המפתחות האלה של הילדות, המשהו שם ש... שהפך אותה גם למשוררת, שהחיה אותה, שחיבר אותה לחיים, הזרות הזאת שהיא מדברת עליה בלא מעט שירים שלה, זרות והריחוק, והשירה היא מקרבת אותך לחיים, היא מין עוגן כזה לחיים, אתה יכול דרך השירה, ואני מצטטת את דברים שלה, אמנם בסגנון שלי, אבל כשאתה כותב שירה, יש לך הזדמנות לחיות את החיים שוב, אחרת. או לתקן אותם, או לחזור לחטט בפצע, או לנסות להבין אותם. כלומר, יש לכתיבה כזאת כמה וכמה אפשרויות. והשיר הזה הוא מעניין משום שהמילה אולי היא עומדת בבדידות כזאת, היא אפילו לא פוסקת, אולי אני עומדת לחיות, כי דווקא כאב, מהכאב הזה תצמח שירה גדולה. ובקובץ הזה, שהוא קובץ צנום, נורית זרחי, מציבה כמה שירים שמאוד מאוד מעניינים, גם בהקשר של מה שאנחנו עוסקים בסדרה הזאת, זאת אומרת, איזה מכנה משותף, שחלקו הגדול עוסק בטבע וצמחייה,
במטאפורות האלה, כן? כל פרח, לי כל גל נושא מזכרת מסוג כזה, או כל פרח יש לו שם ויש לו תפקיד בעולם הייצוגי שלנו. אני חוזרת רגע לצילום הקודם, יש פה גלריה של ספרים, זה כמובן לא הכל, נמות זכי כתבה מעל, אני חושבת, 200 ספרים, ובקובץ הזה, עצמות ועננים, מבחר שירים, 1966, זאת אומרת הספר שלפנינו שקראנו שיר אחד, עד 2018, זאת אומרת עד לא מזמן, 5 שנים, זה כינוס של כל השירים שלה, שהיא הייתה אחראית לבחירה שלהם, והיא לכל קובץ שירים היא הכניסה, היא בחרה כמה וכמה שירים, אז דווקא מכאן לקחתי, ואני רוצה לעשות תרגיל מאוד מעניין, שאני עשיתי אותו באופן ספונטני, לא חשבתי על זה, זה ספר אב קרס, אני לא הבאתי אותו כאן, הוא שמן, אבל הוא נמצא כאן לידי במדף, אבל זה ספר אב קרס, ויש פה מאות שירים, ועשיתי מין תרגיל מאוד מעניין, לקחתי את השיר הראשון והאחרון, סתם, אני לא יודעת מה הניע אותי לעשות את זה, אבל לקחתי את השיר הראשון והאחרון, וזה תרגיל מעניין, אני לא יודעת אם היא הייתה אחראית לבחירה הזאת, שהשיר הראשון יהיה כזה והאחרון יהיה כזה, אבל כמו שאני מכירה את נורית זרחי, עם כל הפנטזיות שלה, ועם כל הכביכול ריחוף שלה, היא די מחושבת. אז אני עדיין קוראת מתוך הספר הראשון, ירוק ירוק, הספר שלנו זה, שיש בו כמה שירים שקרובים לעניין, קרובים, הם חשובים, מדויקים לעניין שלנו. אז זה הספר הראשון, כמו שאמרתי, הספר הזה, האוסף של השירים, מבחר שירים, השיר הראשון מתוך הקובץ הזה נקרא מה קושר לעץ, מכאן לקחנו את שם הסדרה, מה קושר לעץ, זאת אומרת מה מחבר לעץ, אבל מצד שני גם לקשור קשר זה למרוד, זה לקרוא תיגר, לחולל מהפכה, זה לא רחוק מאיתנו המושג הזה, אז זה השיר מ-1966, וב-2018 יש שיר שנקרא נניח, ואנחנו נמצא, אתם ממש לא צריכים אותי, נקרא את זה יחד ונחשוב יחד, ואני מזמינה אתכם גם באותה הזדמנות, ככה, אולי מישהו יש לו איזו תובנה מעניינת, אנחנו נדבר בסוף, אבל אפשר לכתוב אותה בצ'אט, ואז נוכל, כדי שזה לא יפרח לנו הרעיון. אז השיר הזה, מה קושר לעץ? 1966. מה קושר לעץ את התפוח? זו שאלה לגמרי נאיבית, כן? מה קושר לעץ את התפוח? מה את רגשותינו כקשרים? אנחנו עוברים כבר לאיזה מדיום אחר, אני תכף אקרא מההתחלה. תאמרו ענף, תאמרו החוט המשולש, זאת אומרת, איך אדם נקשר לגזע שלו, לזהות שלו, לעני שלו? מה קושר אותנו בכלל לאיזה מיליה, לאיזה לאום, כל מה שעולה בדעתכם? זה נקרא ברצף. מה קושר לעץ? מה קושר לעץ את התפוח? מה את רגשותינו כקשרים? תאמרו ענף, תאמרו החוט המשולש, תאמרו אירוע, ובראשה של אחותי פורחות הציפורים. גבישי שרף את השריטות המתיקו, נושרים כמו, ובהרים שפנים רצים ימים על הפנים, ובעיניים אזוב חיוור כוסס בלבנים. איה הלטאות המתמתחות בשמש בעונתם, סליחה, אני אקרא את זה שוב, איה הלטאות המתמתחות בשמש בעונתן, בזמזומי דבורים, אחות קטנה, היו היה בגינתנו עץ תפוח, ומעליו פרחו להן הציפורים. עכשיו, זה שיר סבוך מאוד, וזה שיר שיש בו, אנחנו מרגישים את זה, אני מקווה שאתם מרגישים את זה, זה מאוד קשה לי לדבר עם עצמי, כי אני לא רואה איש כאן, אבל אנחנו מרגישים את איזה סוג של מתיחות, סוג של אנדרלמוסיה פנימית, איש בשיר הזה איזה איש שקט. הוא נפתח באופן מאוד שלב, ואפילו נאיבי וכמעט ילדותי, מה קושר לעץ את התפוח, אנחנו גם מכירים את המשפט הזה, התפוח לא נופל רחוק מהעץ, אז זה מיד מהדהד. כלומר, מה קושר אותנו לקיום הזה, לעולם הזה? ומתוך כל הסבך הזה של תיאורי טבע, אני אקרא זה שוב, התיאורי טבע, לטאות, ציפורים, שפנים, זמזומי דבורים, מתוך הסבך הזה מתגלה פצע, נחשף פצע יותר נכון, פצע קשה שנמצא שורה אחת לפני הסוף,
היו היה בגינתנו עץ תפוח, שקושר אותנו להתחלה של השיר. אז אני אקרא אותו שוב, אני אפסיק תוך כדי קריאה, מה קושר לעץ תפוח? שאלה, מי אני בכלל? מה את רגשותינו כקשרים? כלומר, איך אנחנו הדוקים זה בזה? מה הקשרים בינינו? הדינמיקה שמחברת בין שני אנשים, בין אני לזולת. תאמרו ענף, תאמרו חוט המשולש, תאמרו אירוע. הרי יש אין ספור דברים שמקשרים אותנו עם זולת אחר, עם קרוב משפחה, אפילו עם אבא, אמא. ובראשה של אחותי, והשיר הזה מקרב אותנו לאיזה משהו אינטימי, למשפחה כמובן, ובראשה של אחותי פורחות הציפורים. המשפט הזה בכלל לא צפוי בתוך הרשימה הקטלוגית הזאת של מה קושר אותנו. ופתאום הראשה של אחותי פורחות הציפורים, אותם ציפורים שיופיעו בבית האחרון, היו היה, אני קוראת את שתי השורות האחרונות, היו היה בגינתנו עץ תפוח, ומעליו פרחו להן הציפורים. זאת אומרת, משהו נסדק, משהו נפרע, משהו בקשר הזה, שקושר לעץ את התפוח, או קושר את התפוח לעץ יותר נכון, משהו התפזר לכל רוח. וזה מאוד מעניין, כלומר, מה עובר בחוט השני של השיר הזה? גבישי שרף, אני קוראת את הבית האמצעי, גבישי שרף את הסריטות עם תיקו, נושרים כמו, ופתאום יש איזה התנחת, ויש משפט סתום, למישהו כאן קשה להמשיך הלאה, יש איזה מין התנחת הנשימתית, ומין איזה קוצר נשימה אם תרצו, ובהרים שפנים רצים ימים על הפנים, ובעיניים אזוב חיוור כוסס בלבנים. כלומר, משהו... כוסס משהו מעכל, מעכל באלף וכף, כן? היה לטעות, פתאום העולם נופל עליך, עם אין ספור סמלים מהטבע או אובייקטים מהטבע, היה לטעות המתמתחות בשמש בעונתן, בזמזומי דבורים, אחות קטנה, היו היה... אני לא יודעת למה נעלמנו זה לזו וזה לזה. כן, לרגע הייתה הפסקה בשידור, אבל עכשיו רואים אותך טוב, אז רק נחזור למצגת ו... יופי. טוב שהיא הייתה הפסקה קצרה, פתאום ראיתי שלא מספיק שאני מדברת... ממש ממש לרגע. אז עצמי נהיה יותר עצמי. אז אני עוברת הלאה לשיר משמאל, נניח, טוב שההפסקה הזו הייתה קצרה, נניח. נניח... וממש, באמת אני כאן מיותרת לגמרי, אחרי שקראתי את השיר הראשון, נניח שבמרכז העץ יש עץ, ובמרכז הבית, בית, ויושבת שם ציפור אילמת, מחכה, מי ייתן לה קול? אתם קושרים את הקשרים, אני בטוחה שאנחנו פתאום מבינים את השיר הזה, הוא שקוף בפנינו, אני אקרא שוב, נניח שבמרכז העץ יש עץ, ובמרכז הבית הוא בית, ויושבת ציפור אילמת, מחכה. מי ייתן לה קול? ייתן לה אמצע, דופן. מי זה שקולו נוטף בקצה אגודליו? יש להודות, העולם הוא נטול עצם, בעץ אין עץ, בבית אין בית, ואגוזי בכי מצטחקים למרגלותיו. ללא ספק, השיר המאוחר הזה, האחרון נניח, הוא שיר שיש בו... חשיפה הרבה יותר גדולה, יש בו מענה לשיר הקודם, מה קושר לעץ, זה אותם אובייקטים, העץ הזה, והציפור האילמת, הציפור שהתעופפה, הציפור האילמת, ויש משהו שתוק, משהו סגור, משהו מאוד מאוד מופנם, מי ייתן לציפור הזו, שיושבת ואילמת ומחכה, מי ייתן לה קול? איזה קול יהיה לה? קול במובן של, לא של וויס, אלא במובן של דיבור, של אמירה. מי ייתן לה דרכי ביטוי?
ייתן לה אמצע, דופן, זה הבית האמצעי, מי זה שקולו נוטף מקצה הגודליו, יש איזה רצון אז לדבר, להביע, לומר משהו, ויש להודות, לבסוף זו אומרת, מי שכותבת ב-2018, כמעט 50 שנה לאחר מכן, כן? כעבור 50 שנה, יש להודות, איזה מין וידוי שסוגר את כל המעגל והתהיות האלה שהיו בשיר הראשון, יש להודות, העולם הוא נטול עצם, בעץ אין עץ, בבית אין בית, ואגוזי בכי מצטחקים למרגלותיו. כי היקום הזה מתפורר, היקום הזה הוא חסר שורשים, ממש חסר שורשים. וכל החידתיות הזאת, חלק מהחידתיות הזאת, להגיד כל אצל נורית זכי זה יומרה, חלק מהחידתיות הזאת נפרסת עד עד בשירים, ואני בחרתי כאן שירים שהיא כותבת ויש בהם, כמו רוב השירים שלה, איזו מין חידתיות כזו, שכמובן קשורה, מכיוון שהנושא שלנו הוא טבע וצמחייה, שהם באיזשהו מקום גם מטאפורים למצב נפשי, והם לא רק רומנטיים במובן הרומנטי של המילה, אלא יש בהם גם איזה מין קושי, איזה סמלים, כמעט סמלים פנימיים שלה. אז למשל השיר הזה, שהוא עדיין מהקובץ הראשון, ירוק ירוק, עד לרגלי הסבים. אנחנו מתקדמים צעד אחד קדימה בפענוח, בניסיון לפענח, את השירים המאוד חידתיים האלה, ימים עד לרגלי הסבים. ותשימו לב גם בבקשה לטרמינולוגיה שהיא בוחרת, לאיזה ציר דימויים פנימי שלה, על טבע, על נמלים, על עצים, שוב אנחנו חוזרים כמעט על אותם מוטיבים. ימים נישאו כשושנים על מים, והעולם היה עגול עגול, ובו אמי מאכילה יונים רוגשות בפתח כמו אלוהים גדול. שלושת השירים שקראנו, הם מתחילים באיזושהי הרמוניה, ופתאום משהו מתנפץ, פתאום משהו מתפרק, שטויה במין שיקוי של נועם עד לרגלי הסבים. הנמלים על בהונות לא מהינות לנגוע, בגרניות כמחשבה סביב סביב. בתוך אגוז חצוי ישנתי, ורק גופי נמתח, ידי צמחו כאגודת קושרים, שותקים קירות הבית, רק העלים היבשים רותנים בחוץ. שיר שמתחיל בטוב, ומסתיים ברטינה, ברחש של עלים כמושים, באיזה אי שקט, אי נחת, והדימוי הזה של בתוך אגוז חצוי ישנתי ורק גופי נמתח, זה לא שינה נעימה, היא הייתה גם בשיר הקודם, אנחנו זוכרים אותו, אני אחזור טיפונת אחור, אני בשיר מ-2018, ואגוזי בכי מצטחקים למרגלותיו, משהו קורה סביב הבית, סביב העץ הזה, סביב איזו התרחשות, שפרעה את כל הסדרים, הביאה איזה מין אנדרנמוסיה לתוך הנפש, והנפש מנסה להתגבר דרך השירה, הבית הראשון הזה של מין הרמוניה, פסטורליה, ימים נישאו כשושנים על מים, והעולם היה עגול עגול, כלומר שזה עולם בטוח, ופתאום משהו מסתבך, הוא מתלבט, הוא מתפרק לחלוטין. ואנחנו עדיין בספר הראשון, נשאלת השאלה, אם זה ספר ראשון, החידתיות הזאת והרמיזות, הרי היא כותבת די ברמיזות, לא באופן גלוי, מה היה שם המניע, מה בדיוק מוסתר, מה מודחק, האם זה יפרוץ אי פעם או תמיד זה יישאר מין שיר חידתי כזה, שגם החידתיות היא עומדת בפני עצמה. השיר הבא הוא שיר קצת יותר, זה עדיין כמובן מהספר הראשון, עדיין יש בו את אותה נורית זרחיות ראשונית, מאוד מאוד מסתורית הייתי אומרת, לא לגמרי גלויה. אני חושבת שזה גם סוג של חוסר ביטחון שמשוררת בספר השירים הראשון שלה, היא גם אמרה ברעיון מאוד מאוד מוקדם איתה, היא אמרה אני לא הייתי בטוחה אם אני אהיה משוררת או לא. רציתי לכתוב, את זה לקחה כמובן מאבא שלה, הסופר ישראל זרחי, אבל היא אומרת זה היה הדבר היחיד שאני יכולה לקשור את עצמי אליו, הכתיבה שלו, אבל לא ידעתי באמת באיזה משאול אני אפסה. והשיר הזה הוא תוספת לתוך ההבנה שלנו וההרגשה שלנו שיש כאן משהו לא לגמרי נהיר, לא לגמרי בהיר, והשירים יש להם עוצמה דווקא משום כך, יש להם איזו עוצמה פנימית.
אבק פריחת התפוזים, שזה שם נהדר, כן? ויש להם גם, יש לו שיר הזה גם ניחוח משלו. אבק פריחת התפוזים נוחת קלות על חרקים שחורי ניסן. הראשנים בשלוליות תפחו, וצפרדעים פירוריות דבקות בהמונם. זה תיאור טבע קלאסי, אפשר לצייר את זה. זה ממש National Geographic, יותר רביעיות הטלוויזיה. תורים סומרי צוואר וקשקשת דבורים על גג ישן. כלומר, זה עולם של כפר או של איזה מין בחיק הטבע, והכל מתמזג יחד, התפוזים והחרקים והראשנים והצפרדעים והתורים והדורים, בית ישן עם יונים כזה. במרחקים הדף של פעמון ואות המואזין לחסידיו, עכשיו הזמן, אבק כסערים לנחמן ושערים וגיבורים, עכשיו הזמן. משהו פורע את השקט, משהו פורע את הקשקש הדרורים, משהו מסיר את התחושה הזאת, או אפילו מוחק את התחושה הזאת של ריחות הפוזים נעימים, ואיזה מין התמזגות בתוך הטבע, משהו קורה כאן. והמשהו קורה כאן, הוא, אני מעזה לחשוב שהוא האירוע של מלחמת העצמאות, שזה השנה האחרונה של נורית זרחי בירושלים, ומשהו קרה, כלומר, קרו הרבה דברים שניפצו את בית הילדות הזאת, כמו שקראתי בחלק הראשון שלנו, כשאני כותבת, אני חושבת על ילדותי שלי, הכל קורה בילדות, אז הכל קורה בילדות. אני אומרת את זה כאן משום שאני עורכת כאן איזה מין חלק מהסיכום של ספר השירים הראשון. אני לא אחזור אליו, אני בחרתי כמה וכמה שירים, אבק פריחת התפוזים שקראנו עכשיו, עד לרגלי הסבים, אני חוזרת אחורני, מה קושר לעץ, וכמובן השיר הזה ירוק ירוק. זה ספר די צנום, אז אין בו יותר, ואני פונה אל הילדות הזאת, שהיא הרבה יותר מפוענחת, והיא הרבה יותר ישירה. זה קורה בדרך כלל, גם כשאדם מתבגר, אני תכף אדבר על ביאליק, אז נבין את ההקשר הזה, גם העניין של בגרות ובשלות, וגם משום ש נורית זרחי כבר כבשה למקום, זאת אומרת, אחרי הספר הראשון שהיה, כמו שאמרתי, בוסרי, מאוד לא בטוח, היא לא בטוחה בעצמה, היא עוד לא רכשה לעצמה מעמד של משוררת, היא לגמרי לא בטוחה שהיא משוררת, מחכה בטח לתגובות או לדברים מהסוג הזה, ובשירים המאוחרים יותר, כלומר, מכאן ואילך, שנות ה-70 ואילך, היא תבצר את המעמד שלה. וברעיון, היא תוסיף שוב לילדות שלה, שאם אתם שמים לב, היא עוברת כאן כחוט השני בכל השירים, זה רעיון, ואני קוראת מימין. מקובל להגיד שהילדות הייתה לא פשוטה, אבל הילדות באמת הייתה לא פשוטה. היה יותר טוב אם היו זיכרונות טובים, אבל מה שקרה זה מה שקרה, וזה נותן את אותו תו לאורך כל השנים. אי אפשר למחוק את זה, אני לפחות לא הצלחתי, יש אנשים שעשו עבודה יותר טובה בלהיחלץ. כל מילה מיותרת כאן, אבל נקרא את השיר הזה שנקרא ילדות, שהוא שיר לגמרי מוצהר, שמי שאומרת שהילדות הייתה לא פשוטה, ושלא הצליחה למחוק את הילדות המסוימת, את האירועים המסוימים האלה, שיש להם הד בשירים שקראנו קודם, ואני דיברתי קודם עם אסף, אז הוא אמר לי ששולחים את ההקלטה, אני מאוד אשמח אם אתם תקשיבו, זאת אומרת, אני ממליצה, אני אשמח, אני לא יודעת מה תעשו, אבל תשמעו גם את ההקלטה, ואז הפאזל הזה יתבהר יותר, כלומר, בעיקר כל מה שנגיד מעטה ואילך לגבי השירים הראשונים, הם לגמרי נעשים נהירים יותר. וככה שיר ילדות נפתח, אני אקרא את כולו. אבל בקצה העשב, בקצה האופק השבור, יושבת הכבישה. שמה ילדות. יושבת בקצה העשב, וזוממת עלייך חוט מול חוט. אתה לא ניתק מהילדות הזאת, היא לופפת אותך. לבושת לא לבושה, ארומת לא ארומה, רוכבת ורגלייך גרורות לארץ, עינייך פקוחות ואת נרדמת. זאת אומרת, הילדות הזאת אופפת אותך, היא טובה קורים סביבך כל העת. ובילדות הזאת היא מעדיפה לתת את הדימוי הזה של הכבישה, שטובה, שקורכת אותך
בקורים, לבדה היא הורגת עלינו. בבוקר, עד לברך, תלולית קטנה של בגדי כסף, כמו כל מהלך החיים, בצהריים, עד לסכין הלחם, תביטי עד לפה בערב, ארמונות תחב, חור מול חור, ועד לכוכבים. זה תחושה של, אפשר לצייר את זה ממש, התחושה הזאת של, אתה עטוף בקורים, שאתה לא יכול, שאתה נלפת בהם, ואתה לא יכול להשתחרר מהם. זאת הילדות. שלא משנה, אתה תישן, אתה תהיה ערום, אתה תהיה לבושה, תהיה ערומה, תהיה תשני, היא טובה להלכת החוטים. ומכאן, זה המיני נחלתי את שירי. כלומר, עכשיו אפשר לחזור אחורנית ולקרוא, אבל אנחנו נצעד קדימה. אני מרשה לעצמי לומר, ולא בדקתי את זה, זאת אומרת, אני מכירה את את רוב שירי נורות זרחן, אני לא מתיימרת להכיר הכל, כי זה באמת ים של שירים, ואני מכירה אותה גם אישית, עבדנו יחד הרבה מאות שנים במכללת לוינסקי, וכל פעם שהיא באה לבקר בכיתות שלנו, זה היה פשוט, הייתה פשוט חוויה להקשיב לה, ולשמוע את חוכמת החיים שלה, פשוט כך, את התובנות שלה כמובן, אבל את חוכמת החיים. ואני מרשה לעצמי, לכן זאת הייתה הקדמה קצרצרה על השיר הזה. אני עובדת ככה בלי להניד אף לשיר של ביאליק שנקרא, זה שיר גדול, אני קוראת לו אפוס אפילו, אפוס גדול שנקרא יתמות. וכשביאליק היה, אתם מכירים בוודאי את הביוגרפיה של ביאליק, ביאליק התייתם בגיל 7 מאביו, וזה טרף את כל עולמו, את כל ילדותו אם נרצה. ולא משום הסיבה שאביו נפטר, וזה קורה, אבל אמא שלו לא עמדה בלחץ הזה, בנטל הזה יותר נכון, של גידול שלושה יתומים, ואת ביאליק היא החליטה, את חיים נחמן, שבשבוע שעבר ציינו 89 שנים לפטירתו, אז היא החליטה למסור אותו לסבא שלו. ושנים ביאליק התייסר, זה היה הכבישה שלו, הילדות הזאת, שמעולם שכולו כליל יופי, פתאום זה התנפץ לריבו של רסיסים, ואימא שלו פשוט לוקחת אותו, את הרגע הזה שהוא לא יזכור, זה, השיר הזה, יתמות, מורכב מארבעה חלקים, החלק הראשון זה אבי, הזיכרונות שלו מאבי, החלק השני זה שבעה, כיצד הם יושבים שבעה, החלק השלישי זה אלמנות, האלמנות של אימא שלו, הקושי הגדול להתמודד עם המעמד החדש שלה ועם ולקחת על עצמה את אור על הפרנסה, והחלק האחרון נקרא פרידה, שאני אקרא ממנו את הקטע הזה, זה קשור לגמרי לנורית זרחי, כן? לשיר הבא של נורית זרחי, ובשיר הזה פרידה, זה השיר האחרון שביאליק כתב, ובסיומו של השיר הזה, הוא התכוון לכתוב עוד חלקים, בסיומו של השיר הזה הוא נפטר, כלומר, זה היה מין איזה סוג של רקבים שלו. אז הוא מתאר את הפתיחה של השיר הזה, איך אמא שלו לוקחת אותו, ומובילה אותו לסבא, כמו שאברהם אבינו מוליך את בנו לעקדה. ובבוקר אביב כליל בדולח, בעמוד העולם כולו, קמה אמי, התפללה, ותצר את מעט בלואי, והתנהלי כל הדרך לאיתי לרגל אמי, ולרגל נעלותי הבלות הגדולות, כפליים מכף פעמי. ואז הם הולכים מקצה העיר האחת, לקצה העיר השני, ששם נמצא הסבא, והיא פשוט מובילה אותו. וכמו שאמרתי לכם, זה הוא אומר, זה כמו אין זה כביום כזה, לקח אברהם אבינו את בנו לעקדה. וכשהוא רואה את החלק שבו גר הסבא, זה חלק שהוא בנימנים גבוהים, עכשיו גבוהים, הייתי בז'יטומיר ככה, בתור מאמר מסגר, אז יש שם זאת אומרת, בניינים בני שלוש קומות, אבל לעיני ילד רך וקטן זה נראה ארמונות. אז הוא כותב כך, כי שטו עליי, מזה ומזה בתי מידות גבוהים, הוא הולך ככה והוא קטנצ'יק, ואני מתהלך בין חומותיים בקריה גדולה לאלוהים, והבתים כארמונות בעיניי, וארמון מארמון סגב, ואני קטונתי מאוד, והי בעיניי כחגב. עכשיו, זה לא רק הממדים של הבתים גבוהים ואני קטן, אתה נקלה בעיניך, אתה לא ראוי בעיניך, אתה כל כך קטן שאפשר למסור אותך, ואפשר להיפרד ממך, כי אתה קטן, כי אתה אולי לא אהוב ואולי לא נחשב.
השיר הזה ביאליק עושה חשבון עמוק. עכשיו אני מבקשת רק שנזכור את השורה האחרונה, ואני קטונתי מאוד, והאי בעיניי כחגב. נורית זרחי בהקשר הזה, כבר אני מקדימה את המאוחר, היא מזדהה עם היתמות הזאת של ביאליק, וכותבת שיר מטלטל, באמת מטלטל, על היתמות הזו, ועל העולם שאני החזרתי, זאת אומרת, חזרתי כאן על השורות האלה, לשיר קוראים גוזלי. עכשיו, בלי להכיר הרבה, אני גוזל רך, נשכחתי מלב תחת כנפי השכינה, זה השיר לבדי של ביאליק, שיר כמובן קשה ביותר, ולא פחות מרגש מכל שיר אחר שלו. לא בסלעי ניכרתי את בריחתו של ביאליק, לא מפצעי הפתוח קלחו צפרי זוהרו, זה ממש שיעור בביאליק, בבית אמי ואבי, על מדף לא גבוה, הם ציפו לי, כרוכים בספר, גמעתי מהם לשוחרה. ובחלום השחר, הלכתי אל שוק הספר בכיכר מלכי ישראל אשר בעיר הגדולה, ביקשתי הלוך וסוב את דוכנו של ביאליק, ומצאתי הוא בקרן זווית מבוזה ובזוזה. ובשוטי עם אבי בנהרות אחוזת בית, זה תל אביב, כן? נסעתי מבט וקראתי, הרי פה, ללא אב, הומה ותוהה ואוחז בכנף בגד אמו, הוא הביט משתאה כה וכה והיה לחגיו. שלווה מתוקה נשבה בליבי וידעתי, רם ונישא גוזלי ואני חגבו. זה שיר בעיניי, שיר מופלא של הדימוי הזה של חגב, שביאליק מדמד עצמו, ונורה זרחי עורכת לביאליק את התיקון וגם לעצמה. הוא רם וניסה, הביאליק הזה, הוא רם וניסה, שממנו נחלתי את שירי בעצמו, איך ההתמודדות שלו עם היתמות הזו, היתמות שהייתה לא זרה לה לגמרי, כן? ושהייתה חלק ממנה, וזה שיר שהוא בעיניי מפעים, גם דיאלוג הזה, לא בסלעי ניכרתי את בריחתו של ביאליק, זה גם הבריחה של ביאליק וגם השיר שלו לא זכיתי באור מן ההפקר, כשאנחנו שואלים את אדם מניין אכלתי את שירי, זו שאלה גדולה, ולא זכיתי כי ביאליק, מי שזוכר היטב, ביאליק אומר שם כי ממני הוביהו, זאת אומרת כל שיר כמו המילים הראשונות של זרחי שראינו כאן, כלומר כל העולם הזה מתפענח ומתברר ומתבהר, שנכתב מתוך מצוקה איומה שלה, והשירה היא בהחלט איזה סוג של נחמה. ואני רוצה לשתף אתכם בטראומה הזאת, המאוד מדוברת של נורית זרחי, שדרך אגב הספר הזה הראשון שקראנו ירוק ירוק, עם כל הקליפת, עם כל התפוזים, אבק התפוזים, ועם הצפרדעים והראשנים וכו' וכו', אין לו שום הדהוד, אין לו שום אמירה, אין לו שום... אפילו לא רמז, ברור לנו שקרה שם משהו. ישראל זרחי, אבא של נורית כמובן, הוא יליד גליציה, הם חיו בירושלים, עמוס עוז דרך אגב כותב עליו לא מעט בספר שלו סיפור על אהבה וחושך, הוא נולד ב-1909 וב-1947 הוא הסתלק לעולמו, וזה בעצם, זאת בעצם הייתה טראומה מאוד מאוד גדולה, שזה להרצאה נפרדת לגמרי, השירים על האבא הזה, וההבנה שלה, לעתים קרובות שהיא אשמה במותו, מתוך איזה שמה, איך אני אגיד, מתוך איזה שיח שהיה בבית, ואימא שלה שהייתה מעורבת, לא חשוב, זה באמת, אני לא אכנס לזה, כי זה מאוד מאוד מסובך. אבל תזכרו אותה, את החלק הזה של התחושה הזאת שהיא אחראית למותו. ונורית זרחי, מן הסתם או לא מן הסתם, בוחרת להיות משוררת גם מהסיבה הזו, וגם מאותה משפט שאמרתי בתחילת ההרצאה שלנו, של כשאני כותבת, אני חושבת על הילדות שלי, ואחר כך שהיא אומרת, הילדות הייתה מאוד מבוהלת, כן, ילדה מאוד מבוהלת וכולי. אז החוטים כאן נטבים, ולפני כמה שנים, ממש לפני כמה שנים מצאתי, אני לא יודעת בדרך לא דרך, ביקור של נורית זרחי בבית הקברות, לחפש את קבר אביה. תראו, זה 3 דקות. אבל בשלוש דקות האלה יש פי כמה וכמה יותר מהשירים שלה. כי אתם יכולים לעמוד ולראות את התהייה שלה, הוא קבור בהר הזיתים.
את התהייה שלה, את המבוכה שלה. אני אקרא קודם את השיר הזה, ונעבור לסרטון מאוד נדיר הזה בעיניי. אני לא זוכרת איך מצאתי אותו, ואחר כך ניסיתי לחפש את המקורות שלו, אבל לא כל כך הצלחתי. השיר שנקרא הוא יאור. שוב, אנחנו במין מסע קצרצר של שלושה חלקים, אבל נורית זרחי, כמו שאנחנו לוקחת את כל את הדימויים האלה של טבע, נופים, של פרחים, והם בהקשר אחר לגמרי, זה לא הקשרים של נתן יונתן, כן? זה הקשרים אחרים לגמרי. יאור. יאור באופן אוטומטי, זה היאור שבו שטה על פני היאור התיבה הקטנה, כן? תיבת הגומש שבה נם לו משה. יאור. מי שנולד ללא אב, פניו יצרבו בור בלבנה להתיך דרכה את החושך. כי יצולי שברים שבורים, יצולי העולם שהותרו, יקרקשו זה בזה, חותכים את החזה. העולם נפרץ, העולם נפרם, הכל התמוטט באחת. על היאור תסער ארסו. ולא אחות או אם תתייצב שם לקטוף את חיוכיו בסוף. רק צפרדעת מצולה תשב על פיו, תקרא שיר חרון וכל פגמי העולם ירצדו בעיניו, יבעירו את היאור לגובה עין האלוהים. יש בשיר הזה המון כעס ועלבון וצער על העולם הזה של מי שנולד ללא אב, כי הדימוי הזה של אב, היא תאמר את זה, הדימוי הזה, ייצוג של אב, עוד לפני שנולדנו, זאת אומרת, קצת אחרי שנולדנו, הוא כבר מתפוגג, אתה כילד בן שש, אין לך דיוקן שלו, אין לך איזה דמות או מראה שלו, ואתה לשב נתפס בכל מיני אובייקטים אחרים, בכל מיני תמונות אחרות, בכל מיני, אפרופו מה שעשינו כאן, עצים, אבנים, שיחים וכו'. ואנחנו נראה את הסרטון הזה, בזמן הסרטון, אני מזמינה אתכם גם לחשוב על הדברים האלה, כי נעבור גם לשירי הילדים של נורית זרחי, שבהם תמון אותו ציר קטן שאנחנו פוסעים במפגש שלנו הנוכחי. אז הסרטון הזה הוא 3 דקות. ספר זה לא הבן אדם? וככל שאני מבוגרת, אז הוא נהיה יותר צעיר. כשהייתי יותר צעירה, היה לזה יותר משמעות. היום המשמעות של זה, זה באמת האדם שנהייתי בעקבות זה. לא קיבל. נשאר לי ספריה כזאת, כאילו זה לא באמת קרה. לא כאילו יש לי, אבל כאילו לא היה לי כמה, אבל זה לא באמת קרה. אני לא זוכרת, אבל אני יודעת שהיה לי. הכרתי אותו, כי הייתי בת 5, לא הייתי בת שנה. הוא כנראה היה דמות מאוד מעניינת, וזה חבל לי, כי כשאתה מכיר את עורך, באיזה אופן אתה מכיר חלקים בתוכך. אז אין לי שום הסבר מאבא, בשום צורה. אני מניחה שהוא, אם אני אקרא חזק, אני אראה דמיון בינינו. יש לי תחושה כזאת. אבל אין לי לא, אין לי אפילו מי שיאשר את זה או לא. היום דלת דמות.
שיפור בינם. ‫תנבר תודה, ‫אז הרבה יותר. ‫תן לך מילה מוזרה. ‫קצת חנין הזה באמת פה, ‫קצת שני, מה זה פועלת? ‫האיש הזה היה מומנטים, ‫האיש הזה שהוביל אותנו. ‫הוא היה טיפוס לגור במחיצת המתים ‫או כמה בשנים, ‫זה לא נראה לך פגע בו, ‫נראה שהוא התיידד איתם תאות. בדקות שנותרו לנו, אנחנו נעבור לשירי ילדים. אי אפשר לדבר על נורית זכי בלי שירי ילדים. והשיר הזה שבחרתי, כששנתי נודדת, מתוך הספר של המטה בר, הוא המניפסט של נורית זכי ליחס שלה לשירי ילדים. אנחנו נקרא שני שירים לפחות, שלושה, כמה שאותי קצר יריעה. אני רק... חצי מתנצלת, חצי אומרת, החלק הראשון שעסקנו בו עוד עכשיו, הוא חלק הרבה יותר מורחב, זאת אומרת, בבסיס זה, זה, זה שתי הרצאות מלאות של שעה וחצי, שאני קיבצתי אותם כאן, ואתם מוזמנים לקרוא את, את ספר השירים הזה, העצמות והעננים, את, את המבחר, שהוא באמת מסע בתוך שירי נורית זכי, והוא מרהיב ביופיו, ושירי הילדים. כששנתי נודדת, אני קוראה בספרי ילדים. לחיצת החשיכה מן הזגוגית מרפא, והורי הגדול פרוס רק על המיטה, כיתסתי עם אבזי הבר, לא איש אישה אוויר צף עליי. על חלקת גופי העליון, שתי צביטות ורודות, ריסיים מרפרפים, בעדינות פותחים, ויה שינה בעדי. בשירים לילדים, אנחנו נראה את זה בחלק האחרון שלנו כאן, היא מאוד חמולה. זה נורית זכי הילדה ש... שחסה על הילדים, היא לא חסה על עצמה בשירים הקודמים, אבל היא חסה על הילדים, והיא מיודדת איתם, כן? בקוטב הצפוני, כלומר, אנחנו עכשיו, שאנחנו בוגרי נורית זכי לצורך העניין, אנחנו יכולים לשמוע את הצער, אבל ילדים מתייחסים לשירים האלה כאלה, זה משובת נעורים, משובת ילדות, ממחיזים אותה, מציגים אותה, בקוטב הצפוני. בקוטב הצפוני, בפתח מאורה, דובה לבנה מניקה את גורה. ריסיה לבנים, לבנים מקור, איזה חלב הוא שותה, שותה? שחור? בקוטב הצפוני, בפתח מאורה, דובה לבנה מניקה את גורה. פניה הגדולים לחוצים מול פניו, איזה חלב הוא שותה? זהב? ממש איזו הרמוניה מושלמת בין אגור לדובה. בקוטב הצפוני, בפתח מאורה, יושבת דובה מניקה את גורה. איזה צבע הוא יונק? ואיך הוא יודע? הרי אין לו עיניים פנימה. בקוטב הצפוני, דובון לבן, שותה חלב, צבע אימא. ואני ממש מרגישה צורך לקרוא לכם קטע של... של נורית זכי, מתוך רעיון שלה, בהקשר של השיר הנפלא הזה בקוטב הצפוני, שהוא כביכול איזה מסע בנשיונל ג'אוגרפיק, לאי שם, הקוטב הצפוני, אנטרקטיקה, שהיא מחוז פורה לספרי ילדים. הורה אחד זה דבר לא מוצלח. זה היא אומרת, כן? צריך אימא נפלאה כדי לשקם את עצמך. צריך המון אהבה, אבל מי ייתן לילד כזה המון אהבה? ואימא שלי לא ידעה לעשות את זה טוב, למעשה זה לא תוקן. והתיקון, כמו שאנחנו רואים, הוא באמצעות השירים האלה, וכמו שאמרתי קודם, השירים האלה, השיר הזה למשל, הוא מנוקה מכל התחשבנות, או מכל איזו אמירה פוגענית, או מטלטלת, או מאיימת. יש בשירים לילדים, פנטזיה וחמלה וחסד ורחמים, אם תרצו, לצורך העניין הזה. והשיר המקסים שהפכו אותו להצגה, רבת משתתפים ורבת אירועים, שיר קצרצר שהפך להיות עולם ומלואו.
אישה באבטיח, וזה הכל נורית זרחי, כלומר, היא גם אישה באבטיח, כלומר, מי שמכיר אותה היטב, יש לה פתאום איזה התפרצויות של שמחה ספונטנית, של קניות ושל תחושה שהעולם כולו מאיר לפנים. אישה באבטיח, אישה אחת גרה בתוך אבטיח, גדול נורא, היו לה שני שרפרפים וכיסא ומנורה. היא חתכה לחלון וחצבה לסלון, ותלתה שם תמונה והכניסה ארון, וחתול שיצאו דחברים הגילה בפינה, ופתאום הסתיימה העונה. הלכה לה אותה אישה לחפש לה דירה חדשה, היא חקרה, שאלה, לא מצא שום דבר, רק חדרון בתוך גזר ארוך, אבל צר. מעכשיו, לא היה לה מקום לסלון, ולכן היא חתכה מחצית הארון, והכניסה רק רבע כיסא וחתול ושפרף, מעצמה היא בקושי הצליחה לדחוק את האף. אני משתוקקת לראות ההצגה הזו, אבל טרם הצליחותי, והשיר שזכה לתעודה הגדולה ביותר, עדיין אנחנו בעולם של פירות ובעלי חיים וחיות מחמד, קילפתי תפוז ששר, שהלחין אריק איינשטיין ושר, אז אנחנו נשמע את זה, אחר כך נקרא לסיום שיר אחר לגמרי. בוא בתוכן, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, פתעתי את הבוחות, תקן את הבחל, אז לא שם בלייקור. לא שם בלייקור. תלכתי לבוא, פתעתי בפנים. אני לא רוצה להלאות אתכם ולחזור לשיר הראשון שלנו, ששם היא מדמה את עצמה כמי שישנה בתוך אצטרובל, באיזה מין שקט חלומי, כמו בתוך אריסה. אז כאן צמחנו לתפוס, ואני רוצה לסיים בבקשה בשיר ילדים, הוא שיר קשה ובוטה אפילו, במידה רבה. אני מכירה הרבה גננות שמלמדות בגן את נורית זרחי, אבל את השיר הזה הן לא מעזות, אבל בכל זאת. זה שחזור הקול הילדי שלה, זה אחד השירים הקשים ביותר שבו היא משחזרת את הקול של אותה ילדה שהתייתמה. לעולם. ואני לעולם לא אסלח על אבא שלי, ואני לעולם לא אשכח, בכמה זמן שיעבור אני אזכור, ואני לא מדברת על זה עם זרים, יש להם בראש דברים אחרים, גם לא עם מי שתגיד איתי איך אנחנו מתגברים, אבל יש לי להגיד לאלוהים דברים. אלוהים הרי תכננת את העולם לפי חוקים מדודים, והנה יצא לך ילדה לא לפי תוכנית הילדים, כי איך ילדה יכולה לשחק רקע שולחן מצד אחד, וכשלומדים לרכוב על אופניים, איך היא תלמד? אלוהים, אם תכננת לכל ילד שני הורים, אסור לך לעשות שינויים אחרים כך, ואני לעולם לא אשכח. ועל זה נאמר, וידך זיל גמור. אז תודה רבה לכם, ותודה לכל מי שהשתתף בסדרה, בשלושת המפגשים, ואני אפתח את הצ'אט, ו... אם למישהו יש מה לשאול, לומר, להעיר, כל מה שעולה בדעתכם, תודה לכל מי שהיה כאן, ו...
שיר חזק ומרגש, רק חבל שאני לא יחד איתכם באותם שירים. אני קוראת, אבל אתם כתבתם תוך כדי, אין שיר חזק ומרגש, מצמרר, נפלא, כן, השירים שלהם בהחלט, בהחלט, תודה רבה, תודה רבה, תודה לכם. תודה לשונית, נפלא, תודה על מתנה נפלאה שהענק לנו בסדרה הזאת פיסת ארץ ישראל יפה. כן, פיסת ארץ ישראל יפה, והיא תמשיך להיות יפה. אנחנו נדאג לזה. אז תודה לכולם, אני מבינה שאין כאן שאלות, אתם יכולים אחר כך להוסיף את השאלות, אני רואה את השאלות כשאני מקבלת את ההקלטה, אני אקבל אותה, ואני אשמח לשמוע וכולי. מחכה למחזור שני, כן, יהיה, אני חושב בשבוע הבא, מתחיל מחזור שני, ואתם, כן, מאוד, אני מניחה. אני יש, על כל פנים, ביוגרפיות זה חלק שמעסיק אותי ומעניין אותי מאוד. אז תודה לכולם.